מטבע מסתורי שמשגע את העולם, מטריד את הבנקים המרכזיים וצובר יותר ויותר משתמשים. הביטקוין שלפני 3 שנים היה שווה 5 סנטים, כבר שווה היום כמעט 14 דולר, ונמצא בארנק הווירטואלי של 100,000 משתמשים ברחבי הגלובוס. שלום, אפשר לקבל מלבורו אדום? תגיד, אני יכולה לשלם לך בביטקוין? לא יודע מה זה. אי אפשר לשים אותו בארנק או להחזיק אותו ביד, הוא לא ממתכת ומנייר, ובכל זאת, הביטקוין נחשב לכסף העתידני. אז איך זה עובד? הכל התחיל לפני 3 שנים, כנראה ביפן. סטושי נקמוטו, שם בדוי, החליט לייצר מטבע מוצפן שאין לו קשר לשום בנק עולמי. הכל מבוסס על שיתוף אינטרנטי של כוח מחשוב. לסטושי נולד הביטקוין, שלמרבה הפלא צבר תאוצה במהירות. אם בהנפקה הווירטואלית שלו הוא היה שווה 5 סנט, היום על כל ביטקוין תקבלו כמעט 14 דולרים. כך שמי שהאמין במיזם יוצא הדופן הזה, עשה תשואה פנומנלית של 27,000%. זה החשש אגב של ממשלות, זה החשש של בנקים מרכזיים, שהם מבינים שאם יהיה מטבע כזה, שיתקבל כולו בעולם כולו, והוא יתפוס באמת נפח גדול, בעיקר לנוכח ההתפתחות של האינטרנט ושל המחשבים, אז יש חשש שאולי לא יצטרכו בנקים. 3 שנים התעלמו מהביטקוין, חשבו שיעלם. אבל מספר המשתמשים צומח בקצב מסחרר. היום כבר יש בעולם 100,000 אנשים שחוץ מכסף אמיתי וכרטיס אשראי, קונים וסוחרים במטבע הווירטואלי. אז אתם, אם החלטתם שכדאי שיהיו לכם כמה ביטקוינס על המחשב, כך תשיגו אותם. עד כה היו לי בערך 200 לקוחות באתר, ונפח המסחר שבו אנשים קנו ביטקוינים זה עד היום בסביבות מיליון שקל. נגיד שבחודש טוב יש לי נפח תעבורה של 100,000 שקל. החדש הזה הוא תופעה חולפת, לא תהיה לו השפעה גדולה על כלכלת העולם, בגלל שיש לו כמות מוגבלת, לא יוכל להתרחב למעל 21 מיליון יחידות. כשמדברים על 21 מיליון מטבעות, שזה הגבול של זה, זה לא יחידות אטומית שכל מטבע עומד בפני עצמה, אלא מעשה זה מספרים שאפשר לעבוד איתם גם במשברים מסרונים. שאלת ערך המטבע אינה הבעיה היחידה. העובדה שלא ניתן להתחקות אחר עקבותיו הופכת אותו לאטרקטיבי עבור מלביני הון ואנשי העולם התחתון. יעלה או ירד, יעלם או יכבוש את השוק, לעת עתה הסוחרים ממשיכים לקנות ולמכור, והמחשבים ממשיכים לפצח את הצופן במרץ. לומו, היית קונה? לא הייתי קונה ולא הייתי שם את כספי, זה... לא היית קונה קצת? לא, קצת. מ5 סנט ל14 דולר, לך תדע. העולם משתנה, אתה יודע. העולם משתנה, יש כאלה ששאלו אותנו כמה פעמים בתוכניות אם לקנות דינר עיראקי, שיותר טוב מזה. כסף שווה כשאני יכול לשלם איתו מיסים. אם ממשלת ארצות הברית או ממשלת ישראל תקבל איתו מיסים, הוא שווה. כל מה שמדינה לא מקבלת איתו מיסים, אין, זה לא מטבע. אבל קומן, כל הרעיון שזה עוקף מדינה, עוקף בנק מרכזי, כבר לא צריך אותם, אנחנו סוחרים בלעדיהם. יש את המטבעות האלה, למשל, שבזינגה, בפארמוויל, אתה יכול לקנות עם זה פרות ולהכיל אותם איזה מין קש וירטואלי. זה לא אותו דבר, זה לגמרי וירטואלי. זה לא אותו דבר. פה יש חנויות שמקבלות את המטבע הזה בעולם. אגב, גם יש סינים אמיתיים שקונים אורז מזה שהם מרוויחים אוכל לפרות בזינגה. אתה מביא לנו סיפור על החדרת מטבע חדש לשווקים הבינלאומיים, בעיקר לאירופה בינתיים, ששמו ביטקוין. כן, וייחודו הגדול בכך שהוא מטבע וירטואלי, הוא לא מטבע כאחד המטבעות. תראה, ירון, זה התחיל לפני 3 שנים כסוג של, הייתי אומר, תעלול כלכלי או שעשוע וירטואלי. נכון להיום, זה מטבע שבפירוש מטריד את הבנקים המרכזיים בכל העולם, כמערכת שעלולה להתפתח כחלופה לכסף שאנחנו כולנו מכירים. הביטקוין הזה הוא סוג של מטבע אלקטרוני, הוא מתועד, במובן זה שהוא ספור, לכל מטבע ומטבע יש תג זיהוי משלו, כך שכל המשתמשים בו יכולים לדעת בזמן נתון מה כמות הכסף הכוללת במערכת, אבל הוא לא נשלט על ידי הבנקים המרכזיים ברחבי הזה. לפני 3 שנים ביטקוין אחד היה שווה 15 סנט, היום הוא שווה כבר כמעט 14 דולר, כלומר 51 שקלים. תעשה את המכפלות שלך ותבין, מדובר במטבע מאוד יקר בין היתר, כי בניגוד לכל המטבעות בעולם שכמות הכסף שניתן להגיע אליהם אינה מוגבלת ונתונה בעצם לשליטת הממשלה, להחלטה שלה כמה כסף להדפיס בכל רגע נתון, כאן יש מגבלה מראש. בשום שלב, לפי האלגוריתם שבו פועל הביטקוין, מספר המטבעות הכולל לא יעבור את ה-21 מיליון. לא, יש להם עוד שאלות כמובן. האם אפשר לכוון מדיניות כלכלית אם כמות הכסף בשוק היא קבועה?
אוקיי, בעצם המטבע הזה עוקף מדינות ועוקף בנקים מרכזיים, לא ניתן לעשות מניפולציה על השער שלו, אף נגיד לא יוכל להחליט שהוא מדפיס יותר כאלה, או לחילופין קולט אותם אליו במקאמים כדי להוריד את כמות הכסף הכוללת במשק, והחלק המפתיע הוא שהחדירה שלו הולכת וצוברת תאוצה. יש נכון להיום מאות עסקים בעולם שכבר סוחרים עם הביטקוין, כולל פיצריות, כולל מקולות, אומנם בוטיקיות, אומנם כאלה שהבעלים שלהם משתמשים בעצמם או מושקעים בעצמם במידה זו או אחרת בביטקוין, אבל זה בפירוש קיים, אפשר למצוא את זה באינטרנט. אתה יודע, ירון, מה הכוח של כסף? הרי הכסף הוא חסר ערך בפני עצמו. הכוח המרכזי שלו נובע מהעובדה שכולנו, מוטי ואתה ואני, מאמינים שהוא שווה דבר מה. בניגוד לזהב, ששווה גם בלי שנאמין, משום שהוא מחצב, הוא משאב טבעי, הכסף זקוק בסך הכל האמונה שלנו. אם מספיק אנשים יאמינו שהביטקוין הזה שווה דבר מה, והוא ישכב בארנקים האלקטרונים של כולנו, וכולנו נשאף לסחור בו, והביקוש שלו יהיה גדול, בהתאמה ניתן יהיה להפוך אותו לסחיר יותר ויותר, וזה מה שקורה למטבע הזה. עכשיו, יש פה גם כמובן סכנות רבות. למשל, דרגת אנונימיות כמעט בלתי מוגבלת, שמאפשרת להפוך את הביטקוין לסוג של מכבסת הון בינלאומית, גדולה מאוד, לא מפוקחת, והיא הופכת להיות אטרקטיבית יותר ויותר עבור מלביני הון ואנשי העולם התחתון. גם לא ברור איך גובים כך מיסים, משום שאם אני מעביר בשיטה שנקראת פיר טו פיר, מהארנק האלקטרוני שלי לארנק האלקטרוני שלך, איך המדינה תוכל לשים את ידה או לעקוב באיזושהי מידה אחר העסקאות?